סטיבי וונדר, ווינסטון צ'רצ'יל, צ'רלי שיין, אייזק ניוטון. סר אייזק ניוטון. ואני? כולם פגים? כן. גיבורים אמיתיים. להיות פג זה... גאוות יחידה. ומכל הפגים האלה, אני נולדתי הכי מוקדם. כבוד. מצחיק שתינוק שנולד במשקל בריא של קילו 100 מעז לקרוא לעצמו פג. מה אתה רוצה ממני, דר? תפסיק להוזיל את המושג פג. איוש. אני לא שמעתי את זה עכשיו ממישהו שנולד בשליש האחרון. אני נולדתי בשבוע 26 ואתה יודע את זה זה. שבוע של תינוקות, לא של פגים. מה, אתה ילד? אל תקרא לי ילד! מספיק! זה לא תחרות. עברתם חוויה דומה, תחגגו אותה. עדיין יש את הצמיד מהפגיעה. מספר המשקפיים שלי הוא 3 סנטימטר. אמא שלי ישנה בזמן ההיריון. קרק. רואה את זה? רואה מה? אשך תמיר. אני אכלתי את האח התאום שלי שבוע אחרי הלידה. לי יש פג. מה, אתה עושה צחוק, דר? כל פג מקבל פג, כל אחד יודע את זה. כן, אבל שלי נולד פג. דאבל פג? אני לא חשבתי לא... אגדות?